אומר לכם את הסוף. טוב, אז אנחנו לקראת סיום, ואני אתן לכם זמן לשאלות. צריכים לדעת טוב, טוב, טוב. מה שהכי קשה לך, בזה אתה צריך להשליך את כל יהבך בשמירת תורה ומצוות. ומה שיש לך בו כישרון, שאתה רואה השם עוזר לך בדבר הזה, אתה חייב לנצל את הכישרון. עכשיו, לא מדובר רק על כישרון תורני. נגיד שאתה איזה גאון מחשבים. מה אתה עושה עם המחשבים? חוץ מפרנסה. אתה יכול לנצל את זה לעבודת השם. למשל, אני בא לי איזה בחור אחד, זקן, ככה, אתה איש. עגיל באוזן. לא עגיל, לא עגיל, זה בלוטות. בלוטות מוזר כזה באוזן, נראה כמו עגיל. יש לו זקן תאיש, בלורית, הוא לא בדיוק איזה רבן גמליאל מבני ברק, כן? בא לי לשיעור באיזה עניין שהיה לו אישי לדבר איתי. תוך כדי שהוא מדבר איתי, הוא שומע שאני מוטרד שהאתר שלי, ברוך השם, גדל כל כך, שכל חברה שאני הולך לעשות שם שרת, להשתמש בשרת שלה, אחרי חודשיים אומרים לי, אתה לוקח לנו את כל הטראפיק, לא יכולים, מגרשים אותי. אז אני הולך לשרת אחר, שרת יותר גדול, עוד פעם אומרים לי, אתה מוריד לנו את כל החברות, יש לנו 470 חברות, מכמות הטראפיק שיש לך באתר, כל הסרבר שלנו מתמוטט. אמרו לי, אדוני, אתה רוצה להישאר אצלנו? אתה צריך להעביר את כל ה-1700 הרצאות שלך ליוטיוב. אתה לא יכול לשים את זה על האתר. יוטיוב יש להם שרתים, וזה יצמצם את כמות. עשיתי. בן אדם עבד שבוע ימים, מעביר הרצאה, הרצאה ליוטיוב, אלפי הרצאות. בסוף עוברים חודשיים, פתאום אני בא, האתר קרס. אין אתר. אירור, 404. הבחור שלי מתקשר אליהם. אומרים לו, אדוני, אנחנו לא יכולים לעמוד בקצב שלכם, אתם גודלים כל יום, אין סרוויס. אומר להם, תחברו אותי ל-24 שעות, תנו לי לקנות סרבר משל עצמי, אני אעביר את הכל, תנו לי יום יומיים, ותנתקו אותי. דבר איתנו עוד 48 שעות. לא, אין לי לדבר. עכשיו מה, 48 שעות זה אלפי שעות תורה שמפסידים. קיבלתי את כיף לב. אני אומר לו, תעשה משהו. הוא אומר, אין מי לדבר. עכשיו שאני באמצע הבעיה, יושב לידי היהודי הזה, שהוא פעם ראשונה בחיים שלו בא לשיעור תורה, בעידן המודרני שלו, כשהוא היה ילד, בסדר, אבל עכשיו, בעידן המודרני, בגלל איזה עניין אישי, הוא רושם מולי. אומר לי, מה הבעיה? אני אומר לו, אין לי עכשיו סרבר, האתר שלי קרס, אין לי מי לדבר, 48 שעות רק לדבר איתם, עד שיפתרו לי את הבעיה, עד שאני אעביר, אני יודע עכשיו, 10 ימים אין לי ובסייט. ים של אלפים של אנשים כל יום בוובסייט, מכל העולם, מ-120 מדינות. וזה לא רק זה, אנשים מזמינים דיסקים, מחלקים, אנשים תורמים לדיסקים, הכל מתמוטט. עכשיו 10 ימים אין לך אתר, הרבה גם כבר יחשבו זהו, נגמר. ואין הודעה, אני אומר להם, טוב, לפחות תשימו מודעה, תראו איזה רשעים. תשימו מודעה שהאתר באופן זמני ירד. לא מוכנים, אין לי מי לדבר. הוא יושב לידי, אומר לי, מה הבעיה, אני יכול להציל אותך. אני מתעסק בשרתים, אני אביא לך שרת טוב. אני גם בונה אפליקציות, הבן אדם לא יודע מאיפה זה בא פתאום. זה לא עכשיו תגיד שזה עכשיו תלמיד פונוביץ' שמבין מה זה תורה. ככה עם הזקן שלו, אמר לי, אני עוזב את כל הקליינטים שלי. הבן אדם ישב יום ולילה ויום. התחיל להעביר ידנית, קודם כל שם לי סרבר. למחרת כבר האתר חזר. התחיל להעביר אלפי הרצאות באופן זמני. בהתחלה אמרתי לו, תכניס רק את ההרצאות הכי פופולריות, שאלה ההרצאות שמחזירות בתשובה עם כל ההוכחות. בן אדם שבוע עבד על האתר, שבוע המון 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 שעות. החזיר את הכל, סידר את הכל, עשינו עיצוב מחדש על הדרך כבר, הכל עובד מהר כמו טיל בלי עין הרע. מהרגע שהוא חיבר אותי, כבר עליתי 30%, בגלל שעכשיו זה במהירות, אנשים יש להם יותר סבלנות. אז רואים יותר, עושים יותר דאונלוד, יצא, מאז יצא מתוק. אז אמרתי לבן אדם הזה, אם אתה היית מבין איזה מזל יש לך, שהייתה לך את אותה בעיה ובאת לדבר איתי באותו יום, שקרה לי הדבר הזה. אני אומר, אני מת, מת, אני אומר לו את זה ואני 100% מתכוון לזה. אני מת לדעת מה הזכות שלך שמשמיים גלגלו שאתה זיכית של מיליונים של שעות של תורה בשנים הקרובות
אנשים ילמדו בזכות שהתנדבת לעשות את התיקון הזה. עזר ולא דיבר על כסף ושום דבר. ואמרתי לו, תגיד רק כמה שצריך לשלם, אני משלם לך, אני לא רוצה לנצל אותך. עזוב, אל תדאג. דיבר, פתר את כל הבעיות. לא היו אומן כיסופר. בקיצור, בא מזקן טייש ירד. מתוך שלא לשמה, בא לשמה. בהתחלה הוא התעסק בעניינים של מחשב. אני אומר לו, כל בן אדם צריך לנצל את הכישרון שלו לעבודת השם. בן אדם מבין מחשבים, תשפיע על מיליונים. תפרסם, תיכנס לאתרים, תכניס, תדחף. כמו כל הרשעים למיניהם שזונחים כל מיני דברי תועבה, אתה פותח את האימייל, דוחפים לך את זה בכל מצב בפנים. דחף להם תורה גם. על כל 100, 2, 3, מתוך סקרנות, ילחצו פליי. תעשה את זה 10 שנים, יהיה לך 1,000 בעלי תשובה שלך. מה עלה לך? כלום. לחצת על כפתורים. תום דבר פייסבוק. פייסבוק, בן אדם שמבין בפייסבוק, פותח, עושה, יש איזה אחת ארגנטינאית. אמרה, אני רוצה לתרגם את כל ההרצאות שלך לספרדית. את המאמרים שאתה כותב בפייסבוק. ומה? נעשה דף של פייסבוק בספרדית. שמה אתר, 2,500 איש תוך יומיים באו. לא ידעתי, אמרה, מאיפה באו כל הספרדים האלה? ארגנטינה, מקסיקו. עכשיו זה רק גודל, זכות שלה. כל מה שהיא מתרגמת בספרדית, היא שמה שם, כולם שומעים, קוראים, זה מתוך זה, כל הדברים האלה, אדם צריך לנצל את הפוטנציאל שיש לו. אדם למשל הוא רופא, יש איזה רופא אחד צדיק, דוקטור כהן בקווינס. רופא שיניים. יום אחד, הבחורי ישיבה, אין להם כסף לרופא שיניים. באמריקה רופא שיניים זה דבר ישר, צריך משכנתה. עכשיו, התלמידי ישיבה שלהם כאבים, מה יעשו? צריכים טיפול שורש, מאיפה יביאו 2,000-3,000 דולר, כתר, טיפול שורש? באתי, אמרתי, מה נעשה? אמרתי לו, דוקטור כהן, יש לנו בחורי ישיבה, אין להם כסף. אתה מוכן לעשות להם לפחות את הטיפולים הדחופים? אמר, אין בעיה, שלח אותם אליי. התחילו הבחורי ישיבה לנסוע בקבוצות, שניים, בחורים בעלי תשובה. לפני חודש היום חילונים, באו לישיבה, יש להם כאבי שיניים, אין להם ביטוח רפואי. התחילו ללכת אליו 2233. עכשיו, מה זה רופא? רופא אחר היה אומר, מה הבעיה? יש לי כאבים. אוקיי, אני עושה צילום, אתה צריך סתימה. לא. אומר לו, אני רואה שאתה צריך ניקוי דחוף. לא שלחנו אותו בשביל ניקוי. עכשיו, תוציא לו את הכאבים. לא, לא, לא. הוא עכשיו יש לו לקוחות מחכים בכסף. שיחכו עד מחר. זה תלמיד ישיבה. מטפל בו כאילו זה הרב עובדיה. ככה, ממש. עושה לו... חלק עשה להם פלטה בחינם, עשה להם טיפולי שורש, ניקה להם את השיניים, כל מה שצריך. וזה לא אחד, לא שתיים, זה יותר מ10 אנשים במשך שנים. באו אליו, הוא מטפל בכולם, ולא לוקח שום כסף, ואף פעם לא רמז שנמאס לו שום דבר. יש לו מתנה, נהיית הרופא, אתה יודע לרפות אנשים, לתקן שיניים. תנצל את זה לעבודת השם. אמרתי לו, אתה יודע כמה זכויות יש לך בכל הבחורי ישיבה האלה שבזכותך הם יושבים ולומדים בלי כאבים? כי אתם מבינים שאדם יש לו כאבי שורש, איך הוא יכול ללמוד עכשיו עם כאלה כאבים? ואתה לקחת מהם את הכאבים, ובזכותך אנשים יושבים ולומדים חודשים, יש לך בדבר הזה זכות. אמרתי לו, רק על טובות שעשית לי באופן אישי, כל מה שהיה, שחסכת לי זמן וכסף וזה, מי יודע איזה זכויות יש לך בשמח? לא יודעים, רק השם יודע לחשב. עכשיו, אם היה מקבל כסף, אז היה לו עוד 10,000 דולר בחשבון היום. עוד 20,000. זה היה משנה את מצבו הכלכלי. אבל מה היה לו? איזה סיכוי הרבים היה לו? איזה החזקת תורה היה לו? אז ניצל את מה שיש לו. אותו דבר יש אצלנו רופא אור. רופא אור, חרדי, סורי, בן אדם צדיק. איזה מישהו היה לו פריחות בגוף, כל מיני כאלה דברים מוזרים. זה 300 דולר הביקור הזה. אין לו ביקור. אמרתי לו, דוקטור, יש איזה בחור בישיבה, אתה יכול להסתכל, יש לו כל מיני נקודות כאלה מפחידות וכל מיני דברים. שלח אותו, תגיד לו שישלם לי 7 דולר. אמרתי לו, מה עכשיו 7 דולר? מאיפה זה בא? רצית אומר לי, אני לא רוצה שיתבייש, שנותנים לו בחינם כאילו איזה הומלס. תגיד לו שהטיפול עולה 7 דולר, שמע מני, זה מניסיון, אני אומר לך. עברתי לבן אדם, טיפול יעלה 7 דולר, בסוף שכחו גם את זה לקחת ממנו. אמרו לו, יעלה 7 דולר, בסוף לא לקחו כלום. אבל מה הנקודה פה? תנצל את מה שיש לך, חביבי, אתה יודע לבנות.
תבוא לישיבה, אני רואה שהכל פה שבור, אני רוצה בזמני הפנוי לבנות, לתקן פה, יש נזילות, בחורים קופים, תנו לי לעזור. ככה זה יהודי אמיתי. מה זאת אומרת? רק מה שאני חייב. זהו, מעשר על הסט וזהו. תעזור, תיתן עצה, תייעץ, ראש גדול. יש אחד בגולדמן סאקס עובד. אומר לי, תשמע, אני יכול לעזור לישיבה שלכם לקבל כסף. אני אומר לו, איך? אומר לי, יש כאן חוק, כל מי שעובד בגולדמן סאקס, הוא נותן שם של איזה פאנד, צ'ארטי, כל צדקה שהוא נותן להם, הם עושים מאצ'ים. מכפילים את הצדקה. הם צריכים לתת צדקות. הם לא רוצים לשלם הרבה מיסים. אז הם לא יודעים למי לתת צדקות. אז אלה שעובדים שם, אומרים, יש, אני בכנסייה, אני בישיבה, אני בבית חולים. אגודות לא רווחיות, אתה רשמת להם צ'ק ואתה עובד אצלם, אתה מראה לגולדמן סאק, הם נותנים לך צ'ק כנגד. עכשיו הוא יכל להיות ראש קטן, מה אכפת לו מהישיבה? מה עלה לו? 5 דקות ניירת, 2-3 אימיילים, עכשיו כל מי שעובד בגולדמן סאק, שאלפי פועלים, שיום אחד ירצה לתת תרומה לישיבה במונסי, יכפילו את התרומה. מה הוא עשה הבן אדם הזה? כלום! שלח אימייל אחד ואימייל אליי, זהו. ואנחנו מילינו את הפרטים. מה אמרה לכם? אדם יש לו פוטנציאל עצום בעבודת השם. רק מה הבעיה? לא אכפת לו בכלל. אדיש. לא מעניין.